שלום וברכה, חברים יקרים, אני שמח לזכות להיות עמכם היום. תרשו לי, כדרכי בקודש, להודות לאור העולם. ברוך השם שאני זוכה, ותאמינו לי, יש לי הרגשה כל כך טובה, שלא יודע מדוע אני נמצא פה, כן? כי אני לא מרגיש ראוי. אני מקווה מאוד שהשם ייתן לי את המילים הנכונות כדי להביא רעיון לטובת עם ישראל. אני... אני מסיר תודה לכל בית ישראל. עם ישראל מסר חיים כדי שנזכה היום בדור הזה כל אדם אשר הוא, יהודי, גוי, בכל חור בעולם, שנזכה, שזכינו לאותו העברת התורה עד, עד, עד המקום הזה, עד הלום הזה, אוקיי? על זה אני מסיר תודה. והיות שבאתי מעולם של גויים, אז קצת מביאים מהורכבות. יש לי מתנה שהשם נתן לי, שזה התבוננות, אני לא יותר, ראו, לא, לא יותר טוב מאף אחד, אוקיי? אבל השם זיכה אותי ללמוד מהאוניברסיטה של החיים ולהבין שאם אדם יזכה להתבונן בכל מאורותיו, אז הוא, יק... הוא יכול לקחת כלים הבנתיים. אני מציע לכולנו מה שאני משתדל לעשות, לכתוב מיד, כי אני כבר יודע, שאם אדם לא כותב רעיון שפתאום יש לו תובנות או הברקות, אם הוא לא יכתוב, הוא שוכח אותם. כהכנה ליל הסדר, אני רוצה לדבר איתכם על דבר, לעניות דעתי, מהותי, כל כך חיוני. אני אומר, בדרך כלל, כל רב אחר, ואני לא מרגיש ראוי לכן, לייצג את התורה הזאת, אז אני מר, לכן משאיר את התורה לכל מי שנכון לדבר על הערכות, על פרטי פרטים, שגם כל שנה אנחנו יודעים אותם. אני רוצה לדבר על הכנה אחרת לגמרי, מכיוון קצת שונה. כנראה בגלל מאיפה שאני בא, והמלחמה שיש לי עם המיסטר יצר הרע, אז אני נותן כלים בדרך כלל לכל מי שרוצה לשמוע, לכל מי שרוצה לשנות את הפלטפורמה של ההגשה של ליל הסדר למסובבים. אז אני אומר ככה, תקשיבו טוב. יש הבדל בין פרנסה לביסנס. מה זאת אומרת פרנסה? פרנסה זה אותו חלבני, דוגמה, או בעל המכולת, מהפינה, אותו אברומי, סתם דוגמה שאני ממציא, ולפעמים אפילו הוא קם מאוחר, הולכים לו, לא יאבד את הפרנסה שלו. מדוע? כי הקונים זה האנשים שחיים או גרים מסביבו. אבל בדרך כלל אותו אברומי, אותו בעל המכולת, הוא לא יהיה עשיר גדול. בדרך כלל, מדוע? כי זה פרנסה. מה זה ביזנס? דבר קטן, אוקיי? Okay? אבל <laughs> הרעיון הזה הוא עצום, סוד כנוז. מה זה ביזנס? או ביזנס זה לייצר מוצר קבוע. תכף תבינו מה קשור לליל הסדר. אוקיי, אם כן, ביזנס זה לייצר מוצר קבוע. כלומר, דוגמה, חברת במבה, אוסם, מייצר פעם אחת במבה, אוקיי? Okay? ויש לו טעם מסוים. עכשיו, בוא נגיד שאני אוהב במבה, ואכלתי במבה, ואני לא אוכל במבה כל יום. מיליון של אנשים טעמו במבה של חברת אוסם, סתם דוגמה, יכול להיות כל חברה אחרת, שלא תגידו שאני עושה פרסום, או פרסום ל... anyway, אז אכלנו במבה, טעמנו טעם מסוים, נרשם בתת-מודע את אותו טעם. היות ואנחנו לא אוכלים כל יום במבה, אבל יכול להיות שאי פעם נרצה לאכול במבה, אנחנו מצפים בתת-מודע שאם אני ניגש לחנות, ואני רואה את הבמבה עם ממש כל הציורים האלה, וכתוב את שם החברה, אני מצפה בת בתמודה לטעום את אותו טעם. מה יקרה אם קניתי במבה <coughs> וזה לא אותו טעם? יקרה דבר עצוב מאוד בתמודה של אותו אדם שקנה ולא טעם אותו טעם, יכול להיות שפעם השלישית שירצה לאכול במבה, הוא יחשוב פעמיים לקנות. מדוע? כי זה לא אותו טעם, לכן זה סוד כנוז של, של ביזנס, של העסקים הגדולים. מוצר קבוע. לכן יש להם צוות מיוח, מיוחדת שהם מפקחים על המינונים המדויקים. כלומר, באותה חברה, אם פס יצור יצאה במבה, בטעם קצת שונה, מינונים, לא אותו, אותם מינונים, החברה מבינה שעדיף להשמיד את כל הפס יצור, ולא לשים במדף. מדוע? בגלל מה שאמרתי לכם. כי זה יכול לפגוע בגדילה של הביזנס. לכן, כל הסוד, מוצר קבוע. ואז מובן, סטארבוקס וכל החברות האלה, קפה קפה, קפה הילה, כל מיני דברים. מה הסוד אמרנו? דבר קבוע, מאפיינים קבועים. עכשיו, אם תרצה אתה להשתמש בשם סטארבוקס, תכף תבין עוד מעט מה זה ליל סדר, אוקיי? אם תרצה לקנות זיכיונות של חברה, לא משנה כבר מה, תצטרך לשלם 300 אלף דולר, לא משנה סכומים, אוקיי? ואוי ווי, אם אתה לא מכבד את הכללים שמאפיינים את השם חברה, עוד פעם, לא משנה איזה שם, קפה הלל או מה שאני משנה מה, כי אם אתה לא, כי אם חלילה אתה לא מכבד את המאפיינים, אתה לא רק תפגע בסניף שלך, אתה פוגע בכל הרשתות. לכן זה סכנה, וזה כל ההצלחה של העסקים הגדולים. דבר קבוע, מוצר קבוע. מה קשור אלינו? מה קשור לפסח? תכף תבינו. אם כן, עכשיו, הספרדים, אה, בבוקר, בברכת התורה הם אומרים, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, על דברי תורה. אבל האשכנסים הצילו את המצב. הם אומרים, לעסוק בדברי תורה. כלומר, אחי ערכיי היהדות היא עסק. ביזנס רוחני מאוד מאוד גדול. אומר לנו הבורא, בניי אהובים, אתם משתמשים בשם שלי, יהדות היא לא שלך. אתה קורא לעצמך יהודי? אוקיי, אז אני דורש ממך, אני לא לקחתי כסף של 300 אלף דולר על, על, על זיכיונות של השם שלי. אתה הולך, מנסה לייצג את היהדות שלי, אתה קורא לעצמך יהודי? אז אני דורש ממכם, ומכל אחד מכם, וודאי ממני וודאי, מוצר קבוע. כי אם לא, אתה הורס את כל היהדות. אתה לא רק הורס את השם שלך כאדם פרטי, כי לקח, לכן זה גילול השם. לכן הגויים, חלילה, שיהודי עושה משהו לא טוב, מה, מה הגויים אומרים? היהודים, כאילו כולם עשינו את זה, לצערנו. אבל מצד השני, הם אומרים לנו, אתם קרואים אתם, זה פלורל. אתם קרואים אדם. תחליט. עם ישראל, אתם פלורל קרואים אדם, התכלית שלכם זה להיות אדם, אתם הרביעים זה לזה. לכן, חזק מאוד, מסוכן מאוד, ולכן הבורא אומר לנו, מה המוצר קבוע שנדרש מכן? אני שואל את הציבור, ערכה בדרך כלל, ובדרך כלל הם אומרים לי, אמונה, כי הצבחר צריך להיות תדיר. אוקיי? Okay? מה המוצר קבוע שמורה דורש מאיתנו? כדי שנ שניקח את המוצר, אותו מוצר, והוא הצלחה של כל היהדות שלנו. אז אומרים לי, דוגמה, אמונה. אני אומר לו, אבל זה לא קבוע. אה, ללמוד תורה, אבל זה לא קבוע. אה, להיות שמח, אבל זה לא קבוע. להיות אופטימיסט, כן, אבל זה לא קבוע. עכשיו ת ת ת תבינו, גם אחרי שאמרתם מה שאמרתם, גם אני אגיד את הרעיון עצמו. ואתם גם תגידו שזה לא קבוע, אבל לפחות נבין את הדבר הכי חשוב, שנבין שאמונה, תורה, ללמוד תורה, להיות שמח, להיות חיובי, זה כמו בניינים שעומדים על האדמה שהיא לא יציבה. כלומר, כמו שאמרתי לכם, בסוף אני אגיד מה הרעיון, מה המוצר הקבוע שעבור העולם דורש מאיתנו כיהודים, שנעבוד על זה. ואתם תגידו, אבל זה גם לא קורה קבוע. אבל אני אגיד לכם, נכון, זה לא קורה קבוע, כי לא שמנו דגש לא, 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 לאותו אדמה, שבמקום להיות אדמה יציבה, היא אדמה שהיא, איך <laughs> אומרים, כמו, כמו בוץ כזה, ואז הבניינים של אמונה, של ללמוד תורה, של להיות שמח, של להיות חיובי, הם לא יציבים, כי הם עומדים בדיוק באדמה הזאת שהיא לא יציבה. אם כן, מה הרעיון? חי ברעי, הרעיון שאנחנו צריכים להבין, זה שאומר לנו בורא, מבקש מאיתנו, שתהיה לנו מצב רוח קבוע. אמרתי דבר כל כך עמוק, והוא נשמע כל כך פשוט, החבר'ה ראיי, וכמו שאמרתי לכם, תגידו, כן, אבל זה לא קורה תדיר. נכון, זה לא קורה תדיר, כי לא ידענו. אבל לפחות עכשיו אנחנו נדע שאם נעבוד על המצב רוח קבוע, אז כל הבניינים, כמו שאמרתי, אמונה, ביטחון, ללמוד תורה, להיות שמח, להיות חיובי, זה יכול להיות שהם יהפכו להיות יותר קבועים, כי הם עומדים על האדמה הזאת שהיא הייתה עד עכשיו, מסיסה ימינה שמאלה. וזה קשור לליל הסדר. כי אנשים עושים כביכול הכנות גשמיות, מישהו, מישהו אמר, אבק זה לא חמץ, ואת ההמשך אתם כבר יודעים. אבל אנשים שמים דגש על החומר, ו... כי זה נכון לעשות את זה. השאלה אם בסדר עדיפויות עשינו הכנה נכונה, או הכנה שונה של כל השנים, שאנחנו כבר עשינו את אותם הכנות, ואנחנו מגיעים הסדר, לצערנו הרבה עייפים, כמוני, כי לא עשינו הכנה נכונה. הכנה נכונה היא אחרת לגמרי, היא פלטפורמה אחרת לגמרי, היא רגשית, כי אם נעשה הכנה רגשית עכשיו ונעבוד על זה ונלמד איך עושים את זה, אז... ספק שיקרה שבליל הסדר לא נהיה במצב רוח לא סטבל, לא קבוע, ואם נהיה בפלטפורמה נכונה, שיש לנו הולך רוח, לא שאנחנו מתאמסים, אוקיי? שמתאפקים, כי מי שמתאפק הוא עובד לא נכון. אנחנו לא מדורשים איפוק, דורשים שאנחנו נתאזן נכון. אולי אני אגיד את זה אחרת, מהר, כשאני התחלתי את היהדות הזאתי. לא ידעתי שיש לנו 70 חיילים שהם כוחות נפש. לא ידעתי. אז אני הייתי, הנשמה הייתה מתבטאה בעכשנות, הייתי מאוד עכשן. ואז שהבנתי שיש לי 70 חיילים כוחות נפש, כלומר, את הענווה, את החייל, הענווה אצלי יושן, את החייל נתינה יושן, ואכן כל החיילים שלי יושנים, הכוחות נפש הם, למה? כי אני רק מתבטא בכוח אחד, נקרא עצבים, או, או, או כמו שאמרתי לכם שהיה לי... כוח, ואז הבנתי שלא צריך להתאפק. מה, מה התחלתי להבין? שאם אני עקשן, ואני מכיר את עצמי כעקשן רק, אז עכשיו אני עקשן להיות ענב. עכשיו, אם אני עקשן להיות ענב, אז אני כביכול מגדל את הענבה, עקשן להיות נדיב, עקשן להיות טוב, עקשן להיות חיובי, ואז מה יקרה לעכשנות? בוודאי שמתאזן אוטומטית, כי אני לא מתבטא בכלי אחד. ואז אנחנו הולכים ל-70 כוחות הנפש ומנסים להגיע להכנה נכונה לפסח. אני מקווה שאולי, אם יהיה לנו זמן בהמשך, אנחנו נדבר ונפתח בנפ... את הרעיון הזה. אבל הלוואי שנזכה כולנו לעבוד על עולם הרגש, להיות במצב רוח קבוע, כדי להיות פלטפורמה נכונה, להעביר פסח אחרת לגמרי, ונהיה אירועים לגאולה פרטית, לגאולה שלמה. תודה רבה על ההחשבה.